שלום לכם, אסטדיון השלום באום אל-פחם שחוזרת לביתה לאחר הפסד חוץ מול כפר קאסם. תומר קשטן, המאמן החדש של אום אל-פחם, עדיין מחפש את הנקודות הרשומות עם הקבוצה שלו. מנגד קריית שמונה של שי ברדה מתוסכלת מאוד מההפסד לטבריה 2-1, משחק השלולית שהיה כמובן בחזור הקודם. שוערה של סכנין, אבל בינתיים הוא כאן באום אל-פחם. סטפן מוריד, הנה בעיטה, ניסיון מעניין. אריאל שירצקי, זה האיש שנמצא בכל נקודה במגרש. רעוף ג'בלין עולה קדימה, הנה דובב גבאי עם החטיפה, יכול להתקדם. תראו את המהירות של רעוף, דובב גבאי מנסה, מה עושה גבאי? מעניין, גם מ-60 מטר אפשר לכבוש. גבאי רוצה לכבוש כשאסף צור לג'ורג' בנג'יק. ג'ורג' מעלה את הכדור הזה גבוה מאוד, הנה הנגיחה של עמית מחז'נה. אופן, הכדור ננגח, מנסה עם המספרת, זה מסוכן, אום אל-פחם הולכת לאחור, והנה הביטה. העיניים של השוער ינקו, זיקרי מניף את הרגל, זה כל כך מסוכן. עוד נגיחה, עוד נגיחה, זה מה שהוא רוצה, קשטן מהחניכים שלו, כל הזמן, לנוע קדימה, הנה חטיפה, אין כאן נבדל, דראושה, מנסה דראושה! איי, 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 איי. הדגל לא למעלה, הכדור למעלה, אבל הוא רק ליד העמוד. מה עם הכדור? גם הוא למעלה, הכדור עולה גבוה, הנה נגיחה! והנה הראשון. לא שומרים, ואז ג'ורג' מנג'יק עולה וקובע 1-0, ושי ברדה מחלק את הנשיקות. בקרן הראשונה זה לא צלח, בקרן השנייה אכן צלח לראש של 44 על הגב. בואו נראה את התנועה שלו, לא מכוסה, ועכשיו, איי איי איי, שניים השחקנים היו קרובים אליו, ואום אל-פחם סופגת. הנה גבאי שולח את הכדור מרגל לרגל אחמד דראושה, עכשיו לרעוף ג'בארין, בין כולם, לאחמד דראושה, כמעט, ועכשיו זה כן! איי איי איי, דובב גבאי! שאלתי איך תפתח אום אל-פחם, איך תגיב עם פתיחת המחצית השנייה? להלן התשובה, קוראים לדובב גבאי, והוא המרשית הרשמי של אום אל-פחם, כובש את שערו החמישי. דראושה לרעוף, יופי של ביצוע, הכדור ל... גבאי מתקדם, גלי ולידו, עדיין סרבל מחפש דובב גבאי, הנה הרוחב של אום אל-פחם. גבאי מנסה לחטוף את הכדור, הכדור לאחור, עוד פעם, סרדל נותן את הכדור, מסוכן גל לוי, עובר את הראשון, את השני, הנה 2-1, אום אל-פחם! מה כתוב על הששה? אחמד דראושה חוגג ואומר לתומר קשטן, האמנת בי, אני מחזיר לך. החלוץ הנפלא הזה, אחמד דראושה, מגיע לאחר התקפה נפלאה של אום אל-פחם, לאחר נחישות של אום אל-פחם, וקובע 2-1. שי ברדה לא מאמין איך זה קורה לקבוצה שלו. תראו פעם את סרדל, סרדל לצד השני לגלי, והכדור מגיע לאחמד דראושה משם. שופט גם עכשיו לא שורק. עכשיו הכדור לגל לוי לא מכוסה, די לבד, גל לוי מתחיל להתקדם, איך זה ייגמר? אחד על אחד, גל לוי של אום אל-פחם הולך לפינה, הנה הבעיטה של גל לוי, עושה שלוש! וואי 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 וואי, ראיתי את השלישי, אבל רק ראיתי את השלישי, וגם בן הג'ובל לכיוונו של בן הג'ובל. מה עושה בן? מסיק את הכדור הזה, החלטה נכונה שלו, נותן את הכדור עכשיו לגל לוי. גל! יש לך פנדל! קריית שמונה חלמה! השחקנים שלה חלמו! ושי ברדה תופס את הראש! הנה עכשיו, סגס טמבי של אום אל-פחם מול אסף צור, טמבי! 3-1, היא התוצאה! סגס טמבי הולך מחשה, מחבק, וכמובן מחלק את הנשיקות ואומר... לא אחת, לא שתיים, שלוש, שלוש נקודות יישארו כאן באצטדיון השלום, וכנראה כבר רואה חגיגות בספסל של אום אל-פחם, שסוף סוף הקבוצה הזאת מריחה ניצחון, ודווקא כל כך יוקרתי מול מוליכת הטבלה. נכון לעכשיו, הכדור עכשיו עולה גבוה, מסוכן מאוד, חטיב שם את הרגל, או פעם הכדור נשלח, והנה עכשיו, סשה עולה למעלה, האם יש מספיק זמן, אום אל-פחם יצא עוד התקפה, סשה, תראו את הטיסה של הצרפתי הזה, סשה מרים את הראש, מחפש, עדיין סשה, איזה רוחב, אבל אסף צור קולט, ולהלן השריקה שנועלת את המשחק המרתק הזה, שאום אל-פחם הופכת לקערה על פיה.